של סרבנות שמאוד הטרידה אותך. אני רוצה לפנות מכאן לכל אותם אנשים שאומרים שמסרבים. אני שואל אותם, תסתכלו עליי, תסתכלו על בני דורי, תסתכלו על הילדים שלנו. מי נתן לכם את הזכות לסרב? אנחנו נלחמנו בתוך המדינה הזו כדי שאתם תיוולדו כאן. בתי הקברות מלאים באנשים שלא הסכימו לצאת למלחמת יום הכיפורים בגלל פשלה של הממשלה, והם יצאו ומצאים עכשיו מתחת לוח שיש. מי נותן לכם את הזכות הזו, כי אתם פוגעים כרגע בכולנו? אני פונה אליהם, תפסיקו מהדבר הזה, תוציאו את הצבא מהפוליטיקה. ואין פה מי שמתנדב, שאומר מתנדב שיפסיק קודם, אבל הם לא מתנדבים. אדם שעושה מילואים, הוא לא מתנדב, הוא עושה מילואים על פי צו. משקיעים בו הרבה כסף מדינת ישראל כשיעשה מילואים. ואני פונה להם, תפסיקו מהדבר הזה.